אז אנחנו נמצאים בבחינה הפסיכומטרי, דצמבר 2016, כמותי 2, שאלה 5, Easy Way. אז כאן לפנינו, קודם כל, בואו נתייחס לאיזי זיהוי ולאיזי סיווג. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה בעצם שאלת ממוצע קלאסית. חוזרת המילה ממוצע, ויש פה ממוצע פשוט בין מספר ימים. אז ממוצע, ממוצע פשוט. ועכשיו אנחנו יכולים לדבר בעצם על מספר העברים. עכשיו, מה שקורה זה שהוא משוחח 8 שיחות טלפון בממוצע ביום. אנחנו יודעים בסך הכל שהוא שוחח 36 שיחות טלפון בסך הכל, ושואלים אותנו כמה הוא שוחח בעצם בימים חמישי ושישי בממוצע. מה שאנחנו הולכים לעשות בשביל לעבוד בצורה נכונה, זה לרשום את כל זה בנוסחה. אם יש לנו את כל הימים בשבוע, את ארבעת הימים הראשונים שהסכום שלהם הוא 36, ועוד חמישי ושישי, את חמישי אני אסמן באות H, ואת שישי אני אסמן באות S, ממש כמו הצליל בעברית, כמה שפחות להקשות. אם אנחנו מחלקים את זה ב-6, בסך הכל 6 ימים, אנחנו מקבלים את הממוצע 8. עכשיו אנחנו נכפיל ב-6, ונקבל 48. אם נעביר אגפים, נקבל שהסכום של חמישי ושישי היה בסך הכל 12. אבל מה הממוצע של חמישי ושישי? הממוצע של חמישי ושישי מתקבל אם אני מחלק את הסכום ב-2. זאת אומרת, H ועוד S לחלק ל-2 שווה ל-12 לחלק ל-2 שווה 6. כלומר, תשובה מספר 1. אז מה בעצם עשינו פה? השתמשנו בנוסחת הממוצע הפשוט והצבנו בתוכה את הנתונים כדי לבדוק את החלקים החסרים. במקרים רבים, אנחנו צריכים להשתמש בנוסחה המוכרת לנו דווקא כשיש נתון ידוע, דווקא כשאנחנו יודעים מה הממוצע. יודעים שהממוצע, במקרה הזה, הוא 8. למה עוד חשוב לשים לב? חשוב לשים לב שכאן מספר הימים הוא לא 7, כי בדקו בעצם את הממוצע ל-6 ימים. ובנוסף, רצו לדעת כמה שיחות טלפון היו בממוצע לימים חמישי ושישי. כלומר, צריך להיות ערניים פה לפרטים הקטנים ולהיזהר מטעויות כפה, וכך פותרים את התרגיל בהצלחה.